הולך! מה שמעתי להגיד לכם, שאם תשמעו ונגיד לו, שמה, אלה שעלו, איזה מה זה, נגד התורה? רגע, אני יכול להגיד לכם, רבנים גדולים שאמרו שכל החסידים שלהם מחוברים ייסעו, עד איפה שידה מגעת, כל הרבנים הנורמליים, הכוונה שלא עושים מלחמות, כאילו, אלה ש... מה שנקרא בנורמה, לא הפגנות או דברים כאלה, לא שיש לי בעיה, אני אומר, מה שכל אחד יעשה מה שהרב שלו אומר, אבל אני אומר כאילו בדרך הנורמלית, ולא התכוונתי שמישהו רב נורמלי או נורמלי, כן, שלא תפסו אותי על מילה חס וחלילה. הכוונה, הדרך הנורמלית, אתה יודע, פשוט, לך עד איפה שאתה מגע, תראה במעם שינוב. מקובל עליכם על הפנינו, הוא יהודי ענק ומתוק, הוא אוהב פתול. הוא אמר לחסידים, צריכים להגיע לרבשים, מן אלף שאתה מגע, תראה בתולדות אברהם יצחק. אמר להם, בלי מכות, בלי הפגנות, לא לשבת השוטרים, לא עניינים, לא יריקות, לא כללות, לא חבטות, לא לשים אותם בשונט, לא שום דבר. ללכת עד איפה שאתה מגע, וכולי. אם אתם 150 איש, אז תוציאו איזה בטונדה אחת. לא, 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 כן. אבל משהו כזה. הכל בעדינות. עד, אני ככה גם אמרתי בסיום בשיעור בהלכה בשבת באחרונה, אמרתי רבותיי, מי שמרגיש חיזוק ברבשים ברחי, קשר ברבשים ברחי, נוסע כל שם וכולי, ניסע, על דעת, אני נוסע, עד איפה שרבשים נסבין אותי. סכנה כבר אין, כי אין עלייה רשמית, זה לא כבר, לא יהיה אותה, אבל זה אין סכנה. כל אחד בקטנה, אפשר לנסוע, עשרו אותך במחלף הראשון, תעשו שמה, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, אם הבאתם איתך איזה משהו בצד, כמה מזונות, קצת מזונות של הכל, קצת הגפן, כמה רוטל, קצת כמה דברי תורה, עניינים, בסדר, ואז או לחזור הביתה, או שהמריחים כבר ראשונים כבר יצאנו, אז יש בו צפת קרוב, יש בו זה, כן, משהו כזה. ככה ההוראה יצאה מפי המלך, מלכי רבונון. הכוונה, הרבה רבנים ככה אמרו. עד כאן, סידרתי לכם בסדר הראש, טיפה בקטע, זה הייתה הקדמה, הקדמה, זה לא הנושא בכלל.